טוב, מה קורה? אני חייב לשתף אתכם במשהו שקרה לי בחדר כושר. אז אני מאמן פילאטיס, אז באתי לאמן שעתיים בבוקר, ונכנסתי לשירותים. עכשיו השירותים, עזבו שזה היה נראה זוועה, והיה כאילו שם שלשול בכל הקירות כמעט, והבן אדם לא ניקח אחריו. ואני אומר לעצמי, זה לא גם פעם ראשונה שזה קורה לי. לפעמים מגיעים לשירותים ויש מלא פיפי בצדדים, שזה עוד איכשהו סביר, גם זה לא, ויש פשוט הרבה אנשים שלא מנקים אחריהם. עכשיו עזבו שזה חוסר כבוד למתאמנים וחוסר כבוד למקום שאתם כאילו מתאמנים בו ולסביבה שלכם זה פשוט כל כך מגעיל וכל כך לא אתי ולא אנושי לעשות דברים כאלה אם אתה מלכלך תנקה אחריך, תיקח איזה מקליט, נייר סופג, משהו שתוכל לנקות אתה יכול גם לשאול בקבלה אם יש להם דברי ניקיון כל מתאמן צריך לקחת אחריות על המעשים שלו במיוחד בשירותים, במיוחד במקום שהוא מאוד סטרילי וזה פשוט מגעיל לבוא ולראות חרא על הקירות. אני מניח שגם אתם שמעתם מהסיפורים או המנקות שרואות בשעות הערב שהרבה מאוד אנשים ומאוד צפוף שהם רואות כל כך הרבה חרא וחוסר היגיינה וזריקה פשוט מלקוחות ומתאמנים כי מבחינתם זה לא הבית חדר כושר זה מקום שאני משאיר אותו איך שאני רוצה ואני הולך הביתה בראש שקט שאני לא מבין על זה יכול להיות אבל בסדר זה באמת עניין מאוד מאוד בעייתי וזה גם קורה לפעמים, זה לא משהו שהוא פעם באיזה שנה, זה פעם שחוזר על עצמו, במיוחד שיש הרבה אנשים שמשתמשים בשירותים ומשתנים לכם על הקירות והיה איזה מקרה שהבחורה שה... שבאה לנקות הקימת התפטרה. הקימת התפטרה? היא כימה תתפטרה ולמה היא כימה תתפטרה? היא באה לנקות שירותים ובתא אחד פשוט היה קקי בכל הקירות פשוט מרוח בקקי עזבו שזה, אני לא יודע איך זה הגיוני בכלל לעשות דבר כזה ואיך בן אדם יכול לעשות כזה דבר במיוחד עם ראש שקט אבל זה דבר ממש מגעיל, חוסר כבוד לסביבה שלך, לסביבה שאתה מתאמן בה, לאנשים שסביבך, לחברים שלך ולמאמנים, מאמנות ולצוות שעובד בחדר כושר. אשמח לשמוע דעתכם, ואם קרה לכם מקרים כאלה, אם באתם לחדר כושר והשירותים היו באמת גועל נפש עד רמה שכמעט להקיא, וזהו, אה, שיתפתי.